אהלן, אני איילת ואני אופרה ואנחנו שתינו יוצרות ונהנות בובה של סדנה. מה שאנחנו עושות זה סדנאות ליצירת בובות גם חבובות וגם בובות גרב. נכון. אנחנו מזמינות אתכם לבוא ליצור איתנו סדנה בסדנה שלנו. נכון. או להזמין בובה כמו שאתם רוצים, לפי השיער שאתם רוצים, הצבע שאתם רוצים, מין החיה שאתם רוצים. נכון. אז אתם מוזמנים להיכנס לדף שלנו, יוצרות ונהנות בובה של סדנה, ולשריין מקום או להזמין בובה. נשמח לראות אתכם, ביי! ביי!